אם אתם תהיו בצד של הקדוש ברוך הוא, בורא עולם ייקח אתכם למקומות הטובים ביותר, אבל אומר לך הקדוש ברוך הוא, אני לא אעשה אותך צדיק. אני לא אעשה אותך בן אדם טוב. מה זה בן אדם טוב? מה זה בן אדם טוב? בן אדם טוב, אחים יקרים שלי, שהוא רוצה שיהיה טוב לו, וטוב גם לך. שלא יהיה אכפת לי רק אם אני אכלתי ארוחת בוקר, ארוחת צהריים וערב, ונוח לי בכרס שלי מלאה, ואני שמח בחלקי. לא אחי, אכלת גם אתה? בוא נדע גם לך לאוכל. בוא נדע גם לו שיהיה לו בגדים טובים. בוא נדע גם להוא שבעזרת השם שיוכל להתחתן למצוא אישה. לי יש אישה, מה עם החבר שלי? האם השגת לו אישה? דאגת לו לאישה? כלומר, בן אדם טוב זה בן אדם שרוצה גם שלאחרים יהיה טוב, שהטוב שלו יוצא החוצה, והוא רוצה שגם יהיה ערך טוב. אתם רוצים להיות אנשים טובים? מי שירצה להיות כזה, אפילו שהוא לא נולד כזה, הוא נולד אגואיסט, כולנו נולדנו אגואיסטים. אנחנו צריכים להשתפר, להיות טובים יותר, לא לדבר לשון הרע. מה זה לא לדבר לשון הרע? שבטבע שלך לא יהיה לך רצון לדבר לשון הרע בכלל. מי שרוצה לדבר לשון הרע, מי שמלכלך ואוהב ללכלך, אוהב כל הזמן תח, לדבר, הוא ייפול בזה בסופו של דבר. כי כל דברי העולם הזה תלויים ברצון הלב שלך. מה זה ברצון הלב שלך? איפה הלב שלך נמצא, אחי? הלב שלך נמצא במקום טוב? אתה רוצה לעשות דברים טובים? אתה רוצה להיות בן טוב להורים שלך? אתה רוצה להיות בעל טוב לאשתך? אתה רוצה להיות אבא טוב לילדים שלך? אומר לך הקדוש ברוך הוא דבר פשוט, הכל בידיים שלי. תעשה את שלך, אני אעשה את שלי. מה זה תעשה את שלך? איפה שתרצה להגיע בחיים שלך, שם הקדוש ברוך הוא יוביל אותך. תרצה לדעת ללמוד גמרא? אתה עדיין בעל תשובה? אתה לא יודע ללמוד גמרא? אתה רוצה מאוד ללמוד גמרא? וזה מה שאני רוצה להגיד לכם, אחים יקרים שלי, כשאתה רוצה להשיג דבר טוב, אדם רוצה לשמור שבת, בהתחלה קשה לו לא לעשן סיגריה. פעם סיגריה ראשונה שהוא מדלג עליה, הוא צועק הצילו, ועוד סיגריה שהוא מדלג עליה, הוא צועק עוד פעם הצילו. קשה לו לא לעשן סיגריה בשבת. אומר לך הקדוש ברוך הוא, בני, אני איתך יד ביד. אני איתך יד ביד. תראה לי שאתה רוצה, אני אעזור לך, אני אוריד לך את החשק. אבל תראה לי שאתה מוכן להקריב. תראה לי שאתה גבר אמיתי. מה זה גיבור אמיתי? גיבור שכובש את יצרו. כלומר, אחד שבא ויודע עכשיו להתגבר על היצר שלו, והוא מוכן להקריב בשביל זה. זה נקרא גיבור אמיתי.